שלום סטודנטים, זה ביתנו הדל והצנוע. כאן ניתן לראות שקיות רב פעמיות לשימוש קניות או לקחת דברים הביתה, להעביר דברים מהבית. אנחנו משתדלים תמיד ללכת עם כזה סל. כמובן חשוב להוציא את הפקק, כי אם לא ממחזרים את זה. זה למדנו היום. כן, ממחזרים גם בקבוקי פלסטיק. כולם יודעים שפלסטיקים, בקבוקים של שתייה ממחזרים, אבל אפשר גם לקחת של סבון או חומר ניקוי או כל עולם. בדיוק, וגם אנחנו שומרים את המים שאנחנו מתקלחים, אז יש מים קרים בהתחלה, אז אפשר תמיד בהתחלה יש איזה דקה או שתיים או משהו שעדיין המים קרים בשביל להיכנס, אז אנחנו בינתיים מוספים אותם בזה, בודקים עד שזה כבר חם ואפשר להתקלח, אז מתקלחים. וכשזה מתמלא... לשטוף את הבית, להשקות את הציד. לומד פסיכולוגיה וסוציולוגיה שנה שלישית. דברים מסתדרים באופן הנכון, תרבויות רחוקות. כל אלה זה חלק ברוקולי, חלק כרובית, וזה שם הכרוב. יש גם כרוב אדום פה ושמה. עבודת אדמה עם עץ הפנים ובערב אשתי צמחים. זה שימוש חוזר, זה מפסיק. ובערב אשתי צמחים. כן, יש לנו סבון כלים. להוט על חקלאות ואומנות. שקיות מתירס, הן מתקלות. רשום פה. עכשיו את יכולה להסביר לשקיות. אריזות מהטבע, שקית עושה מהמילן תירס ותתקלה בקומפוסט בתוך 90 יום. שימוש בשקית זה מסיים בשמירה במעגל האקולוגי. שקיות מתכלות יש שני סוגים, יש כאלה שעשויות באמת מתירס או קנה סוכר והן מתפרקות לחלוטין, והן לגמרי בסדר, ויש כאלה שמתפרקות למולקולות קטנות. אז אמנם זה מונע את הנזק של שקית מתעופפת, חונקת בעלי חיים, לא אסתטית וכולי, אבל זה לא מונע את הנזק של זיהומי תהום על ידי המולקולות הקטנות. הלכנו ברחוב ומצאנו אותה זרוקה בחוץ, היה רק את הפנים וכל השאר פחות או יותר היה לבן. ואת האמת איזה חבר הציע לצייר על זה ולהחזיר את זה לשם, ואז שהוא יהיה בשוק כאילו מי שזרק אותה, אבל בסוף לקחנו את זה, ראינו איזה 5-6 חברים, כל אחד עשה איזה חלק אחר. שלום. אבל לא, הם שני מאומצים. זה... איך קוראים לך? חגי. זה לך? מירנדה. מה אתם אומרים? ומה אתם לומדים? אני לומדת עבודה סוציאלית. אני לומד אקולוגיה של צמחים. אני חגי ואני טבעוני, ואני לא אוכל ביצים מגיל 16 עד לפני שנתיים לא אכלתי ביצים בכלל, ואז שהבאנו את התרנגולות, אז אני אוכל את הביצים שהם מתים. אני חושבת שזה יהיה אולי תיק לבריכה או... הכנת סבון אקולוגי מלימונים. וואו! הבעיה שזה עונתי, זה כל חורף, אבל צריך לצבור כאילו. זה בעצם, אתם מכינים רהיטים מקרטון? הלו. החזון דומה לחילזון ספירלה.